חודש טוב. אתם יודעים, כל חודש כשאני אומרת חודש טוב, אז זה כאילו, אני לא חושבת על זה. אני אומרת, כמו שאומרים שלום ולא חושבים למשמעות שלום, אז אומרים חודש טוב, כי זה חודש טוב, זה מה שצריך להגיד. אבל הבוקר שחשבתי על זה, אמרתי, חודש טוב זה ממש תפילה. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שנזכה, נכון, סרה? שיהיה חודש טוב. שהחודש הזה יהיה חודש טוב, של רפואה, של בריאות, של שמחה, וממש, אז אני רוצה ביחד איתכם, גם אם אני לא שומעת אתכם, אני רוצה כל אחת לברך את כולנו פה, באמת להתפלל, ולהגיד ביחד איתי, חודש טוב. יופי, שמעתי אתכם, נהדר. ואני חשבתי הבוקר על מה לומר, כי באמת, מה אומרים במצב כזה? איזה מילות חיזוק אנחנו אומרים? איזה מילות חיזוק אני אומרת לעצמי. אז אני רוצה לשתף אתכם ברעיון ששמעתי הבוקר, שסיוון רב ציטטה בשם הרב שמואל אליהו. הרב שמואל אליהו אמר, בעקבות הפיגוע, לא הפיגוע, האסון במירון, הוא אמר, כשקורה דבר גדול, שיש מציאות קשה או מציאות לא מתוקנת, אז מה שהוא אומר שצריך לעשות זה להסתכל קודם כל על הטוב במציאות, להסתכל על העומק של המציאות, אבל להסתכל גם על הפוטנציאל של המציאות, להסתכל על העתיד ולא רק על הכאן ועכשיו, להסתכל על הפוטנציאל. ואנחנו רגילים בזמני ספירת העומר, לדבר על רבי שמעון בר יוחאי, לדבר על רבי עקיבא, ודווקא רב שמואל אליהו דיבר על רחל, אשת רבי עקיבא. ומה היה מיוחד ברחל אשת רבי עקיבא? שהסתכלה על רבי עקיבא וראתה בו את העומק, את הפוטנציאל, את מי שהוא יכול להיות. היא מסתכלת על רבי עקיבא, כולנו יודעים, סרה, אני לא יודעת אם את יודעת, רבי עקיבא, שהוא היה גדול התנאים, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש סיוון, ואומרים שעיקר תורה שבעל פה זה רבי עקיבא, הוא לא ידע א' ב'. לא ידע א' ב'. יש לי כאן איתי נערת בת מצווה, תכף אנחנו נדבר שבעצם אתה אמורה לחגוג את הבת מצווה, אתם רואות, אנחנו עומדות ביחד, לא תיאמנו את הצבעים, אבל הנה יצא לנו, אשרינו שקיווינו, ותארי לך, את עולה חדשה, עלית לפני פחות משנתיים, ואת כבר כל הכבוד מדברת עברית, סרה הייתה בתוכנית בת מצווה שלנו, של מתן, והיא עמדה לפני כולם, ודיברה במסיבת סיום בסוף, שכל אחת צריכה להכין על איזה דמות של אישה, על מי את דיברת, תזכירי לי? על הבת דודה שלי. על הבת דודה שלך, המדהימה. והנה, אתם שמעתם אפילו את המפתע שלה, והיא עלתה באמצע הקורונה, כאילו קצת לפני הקורונה, פחות משנתיים, והיא עמדה ודיברה עברית, זה מדהים. והיום היא חוגגת את הבת מצווה שלה, אמנם מצומצם, אבל לא ויתרנו. אז תארי לך, את חושבת שאת באת ואת לא יודעת עברית, ואת צריכה להשלים פערים, תארי לך שרבי עקיבא לא ידע כלום, הוא היה בן 40, ולא ידע א' ב', he didn't know the א' ב'. מאמינה? ורחל, אשתו לעתיד, זאת לא הייתה אשתו, התאהבה בו, הסתכלה עליו, והיא ראתה את הפוטנציאל שלו. היא ראתה מי הוא יכול להיות. היא ראתה שהוא יהיה גדול התנאים, גדול החכמים, שכשמשה עולה למרום, מראים לו את מי מכל האנשים, את רבי עקיבא, שדורש תילי תילים על אותיות. רבי עקיבא גדול התנאים, ומי ראה בו את זה? רחל, אשתו, בת קל בסבוע, היא לא ראתה עכשיו את הכאן מעכשיו, את זה שהוא בור ועם הארץ ולא יודע כלום, והוא אני, אלא היא ראתה מי הוא יכול להיות, ובזכות זה, היא נתנה לו את הכוח, בזכות האמונה הזו, שהיא אמינה בו, הוא אמין בעצמו, והלך ולמד תורה, ונהפך להיות גדול התנאים, ואת אותו כוח של אמונה, של להסתכל בעומק, לא בכאן ועכשיו הקשה, אלא להסתכל קדימה, הנחילה רחל לרבי עקיבא. אותו רבי עקיבא, שאנחנו יודעים את הסיפור המפורסם, אני לא יודעת סרה אם את יודעת, מסופר על חכמים שהולכים מחוץ להר הבית,
כשכבר בית המקדש חרב, והם רואים שואלים, את יודעת מה זה שואל פאקס? רואים שואלים, הולכים מחוץ להר הבית, וכל החכמים בוכים ואומרים, איזה ביזיון, יש בהר הבית, what a shame, שהמקום הכי קדוש, שואלים הולכים בו, איזה בושה. אנחנו חושבים על זה שמשחקים היום כדורגל בהר הבית, ועוד עכשיו מה שיש בהר הבית, אבל מסתכל רבי עקיבא, וחכמים בוכים, והוא צוחק, אומרים לו חכמים, למה אתה צוחק? אתה רואה כזה דבר בהר הבית ואתה צוחק? וחכמים, והוא שואל רבי עקיבא את חכמים, למה אתם בוכים? למה אנחנו בוכים? המקום הכי קדוש לנו, שואלים שם, איזה בושה? והוא אומר לכם, אני צוחק. כי דווקא עכשיו, כשיש את החורבן הגמור, שכתוב שיהיה את החורבן הזה, ציון כשדה תחרש, עכשיו אני יודע שהתקיים גם הנבואה של עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. ועכשיו שראיתי את המצב המביש הזה, אני יודע שיום אחד יחזרו לפה ויהיה טוב. והכל ייבנה וירושלים תיבנה ונחזור לארץ ישראל. ואת הכוח הזה לראות במצב הכי קשה את העתיד, כאילו זה חי לפניו, ולצחוק ולשמוח, נתנה לו אשתו. רחל שראתה בו את הפוטנציאל הזה. ואת הכוח הזה רבי עקיבא בעצם מנחיל לנו. עכשיו אנחנו נמצאים נכון במצב קשה עכשיו. באמת בירושלים ומי המאמין ברעננה, כן רעננה, נכון כל החברות שיושבות בו ברעננה, שאנחנו נכנסנו באמצע הלילה למקלטים, אבל עדיין. א', אסור לנו לשכוח את הטוב, את זה שאת זכית לעלות לארץ ולחגוג בת מצווה פה, בארץ ישראל. מי היה חולם? אמא, לך לא היה בת מצווה פה בארץ ישראל, נכון? כן. לא? לא, לא. ואת זוכה, אז קודם כל זה שאנחנו זוכים, שארץ ישראל נותנת פירותיה בעין יפה, ומיושבת, ואנחנו פה, ויש לנו ממשלה, ויש לנו אפשרויות, זה האבות שלנו רק יכלו לחלום, אבל נכון, אנחנו לא מסתפקים במה שיש לנו. אנחנו רוצים ואנחנו מאמינים שבסופו של דבר אנחנו ננצח עם כל הקושי, אם ניצחנו במלחמת ששת הימים, עם כל זה שהכוחות היו כל כך לא שוויוניים, ואמרו שהאחרון שיצא יסגור את האור, אז ברור שבסוף זה לא יעזור להם, ואנחנו נתגבר, אנחנו נתעשת, ואנחנו נתגבר על כל האתגרים והצרות שיש לנו. אנחנו מאמינות בזה. אבל זה לא מספיק להאמין. אנחנו צריכים כל אחת ואחד מאיתנו לעשות את מה שאפשר כדי שיהיה גאולה שלמה. אז נכון, אני לא במשטרה, וגם את לא במשטרה, ואני לא בצבא, ואני לא במג"ב, אבל מה אני, מה את, סרה, יכולה לעשות כדי שיהיה פה קצת יותר טוב, כדי להביא את הגאולה קצת יותר קרוב? שדעת סרה מה? מתחילים בלעשות מקרה, מעשה אחד של חסד. מעשה אחד של עין, להסתכל בעין טובה, לא רק על המציאות, אלא עלייך, עליי, על האחים שלך, על המשפחה, על החברות. זה מה שיביא גאולה, כשאנחנו מאוחדים, מאוחדות. ודווקא ראש חודש סיוון, זה החודש שקיבלנו את התורה. ומה כתוב בחודש קבלת התורה? מה כתוב במעמד קבלת התורה? ויחן העם כנגד ההר. ואומרים, מה זה ויחן העם כנגד ההר? היה צריך להיות כתוב ויחנו, אלא איש אחד בלב אחד. קיבלנו את התורה מתוך זה שהלב שלנו היה מאוחד אחד לשני, שהיינו ביחד. ורק ככה אנחנו יכולים להתגבר על כל הקשיים, על האויבים שלנו. רק ככה כאשר אנחנו מאוחדים בתוך עצמנו, כאשר אנחנו רואים בעין טובה אחת את השנייה, אחד את השני. עכשיו אני מסתכלת עלייך, דיברנו על פוטנציאל. אמא בואי, אמא בואי, בואי בואי. נדין, נדין בואי. כן, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. Thank you everybody. אני רוצה להגיד לכולכם, אני חושבת שעם המצב הקשה, תראו איזה אור יש לנו פה. אני רואה אנשים מחייכים,
מולנו ואנחנו אליכם. ואני רוצה להגיד לכם שאם אני דין, אני מקווה שאת מבינה מה אני אומרת, כי כן, יופי. היא עוד, אני לא יודעת אם הסתדר לך להיות באולפן בקורונה, אבל בעזרת השם, עליתם לארץ מקנדה, נכון? מניו יורק. אה, מניו יורק, אבל את קנדית. כן. במקור, כן. עלו לארץ מניו יורק בזמנים לא פשוטים, ואני רוצה להגיד לכם שנעדים, בתוך הקורונה הפעלתי תוכנית במצווה של מתן, by hook or by crook, בחוץ, בחושך, בלילה, בקור, לא ויתרנו, סרה, נכון? והפעלנו תוכנית בת מצווה. ובאו האימהות ובנות, כי לך נעדים, כל כך חשוב לך, את לא רצית לוותר, כי את מסתכלת על סרה, ואת רואה בה את הפוטנציאל, את רואה בה מי שהיא עכשיו ומי שהיא יכולה להיות. מי שאת מברכת אותה ומתפללת שהיא תהיה, ואני רוצה להגיד לכם שבאמצע הם נסו לכמה שבועות לארצות הברית, אבל היא לא ויתרה על השיעורים שהפסידה, והיא עכשיו נוסעת לקבוצה שלנו בנתניה, כדי ש... סרה תלמד, נכון? וכדי ש... כי אמא באמת רואה בך את מי שאת תהי, כבר רואה לנגד עינייך, אבל מי שאת עכשיו כבר זה נפלא. ואני רוצה להגיד לכם שבאמצע הלילה אתמול, אתם יכולים לתאר שאנחנו לא ידענו מה לעשות. התקשרתי לאתה, התקשרתי להדיה ממש באמצע הלילה, ואמרנו מה עושים? כי היה אמור להיות חגיגה גדולה בחוץ עם כל החברות, עם כל הבנות, והם הביאו פה קובעים וכל מיני אביזרים, ואמרנו לבטל, לא לבטל, לבטל, ואז אמרנו לא, אסור לבטל. אנחנו נעשה את זה איך שאפשר, ואתם רואות, היא אפילו באה, תראו, לבושה כל כך יפה, כמו קלה, היום בבוקר, אחרי שבילינו במקלטים, כי אנחנו אומרים, אנחנו לא נותנים לזה לשבור אותנו, אנחנו רוצות להמשיך לבטל, ולהתקשר לתורת השם, ואנחנו רואים לא רק את הכאן ועכשיו, אנחנו רואים, אנחנו יודעים שיהיה טוב, נכון? ואנחנו מובילים לטוב הזה, ואנחנו בתוך המציאות הקיימת חוגגות כאן את הבת מצווה, ביחד עם כמה אנשים שהגיעו פה עם המשפחה, ואיתכם כולם בזום, וביחד, באחדות, אנחנו נעשה שמח לסרה, אנחנו ביחד נתפלל, נודה לקדוש ברוך הוא על כל הטוב, ונתחנן לקדוש ברוך הוא, אנא השם הושיענא. אנחנו באמת פותחים את התפילה, מקדישים את התפילה ואת הדברים, לרפואת הפצועים, לעילוי נשמה של הנפטרים, ואנחנו באמת מתפללים לשלום עם ישראל, לשלום כל האחים שלנו והאחיות שלנו, ושיהיה שלום בכל העולם בעזרת השם. אז בואו ביחד, אנחנו נתחיל את התפילה, נשמח ונתפלל. בסוף התפילה, מי שתרצה להישאר, יהיה לנו גם קריאה בתורה, סרה קוראת בתורה את פרשת ראש חודש, ויהיה תפילת מוסף, ואת הבוי, את ה... אנחנו נפתח את התפילה היום. בבוקר טוב לכולם, לכל אלה שהגיעו להתפלל איתנו, כל את הבוי. אוקיי, שכחתי להגיד שיושבים איתנו גם בכנסת שבטי ישראל, והרבנית של שבטי ישראל, את התבוא, את ה... בשעה טובה צריכה ללדת, אתם לא רואים את זה, אבל כל הכבוד, גם היא הייתה במקלט היום, והגיעה עם הילדים שאין להם גן כאן הבוקר, אז את אנחנו מאוד מודים לך, מודים להדיה פה, הדיה בוי, הדיה ואתה ביחד שמובילות אותנו במסירות כל חודש, בוקר טוב וחודש טוב לכולם. בואו. Mazal tov, mazal tov to everybody. It's so good to be together. I'm speaking in English also for Sarah's family who's joining us. Welcome. We're so happy that we're all here. And just to add to the words of Rabbanit Oshra, Hallel invites us all the way to the entire range of emotion. They invite us to feel lots of joy, also fear, also hopes, and praying for Yeshua. Please, Hashem, listen to all of our tefillot, open all of our hearts, and bring that kavanah wherever you are, whatever you're feeling for this. I am so proud. I'm so proud of you, Sarah. Kol hakavod. Okay.
Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam Asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu likro et Yeah.
בית ישראל ברינה יודו ויברכו וישבחו ויפרו וירוממו וירצו ויקדישו וימליכו את שמך מלכינו כי לך טוב להודות ולשמך נאה לזמר כי מעולם ועד עולם אתה אל ברוך to all of you for raising our voices in tefillah. We're going to continue with the Torah service, with Tziyat HaTorah. We're going to take out the Torah now. Vayehi bin so Aharon vayomer Moshe kumah v'yavosu v'yavosu
Opportunity now to read Kriyat HaTorah for Kriyat Rosh Chodesh, which Sarah prepared so beautifully. So hopefully at this moment, everyone has already said Birkat HaTorah this morning, and we're not going to say Birkat HaTorah before and after reading. We're going to say a different sort of pasuk. We're going to say a pasuk before and after. Okay, so it's the just at the top. We'll have to move. Okay. Okay. Did you see it? I just want to show it to you. See, that's where we're going to start from. 1 second. So I'm going to invite, what I call, Nadine Bat, Mazal Tov, Bat Levana de Abraham. That's the words of the Torah. Galenai abita niflot mitoratecha Baruch ata Adonai lamdeini chukecha. Amen. וידבר אדוני משה לאמור צב בני ישראל במטה עליהם את קרבני לחמי לישי ריח נלחי תשמרו להקריב לי במועדו במרתה עליהם זה אשר תקריבו לאדוני כבשים בני שנה תמימים שניים ליום עולה תמיד והל עינינו בתורתך לדבק ליבנו במצוותך ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך ולא נבוש לעולם בעד. Okay, ta'amod. Surprise! What am I supposed to do? Come say some brachot for Hashem giving us the Torah and continuing to learn and read it. Okay. God and I. Ve'abita nifla'ot mitochtecha baruch ata Adonai lamdeni chukecha. Amen. ואמרתה להם זה שתקריבו לאדוני כבשים בני שנה תמימים שניים ליום עולה תמיד את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים
ועשירית עייפה, סולת נמיכה, בלולה, ושמן קצית רביעית טעים. עול, עול, ויעל עינינו בתורתך, ודבק לידינו במצוותיך, ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש לעולם ועד. שכוח. גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך. עולת תמיד עשויה בהסיני, ריח ניחוח כשל אדוני. ונזכור ויתאין לכבש האחד, בקודש הסך נסך שחר לאדוני. ואיזה כבש השני תעשה בין הארבעים, כמחרת או בוקר וכנזכור תעשה כשר ריח ניחוח אדוני. וביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים ושני עשרנים, סולת מנחה ורעב השמן ונזכור עולה שבת בשבתו על הלס תמיד ונזכח. האר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו לאהבה וליראת שמך, ולא נבוש לעולם ועד. תעמוד, תעמוד, תעמוד הבת מצווה, שרה לבנה בת מזל טוב, ויעקב, עלייה רבית חזקי. ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך. אמן. ובראשי חושכם תקריבו עולה לאדוני, פרים בני בקר שניים ואיל אחד, כבשים בני שנה, שבעה תמימים ושושה עשרנים,
סולת מנחה ולהב השמן לפר האחד ושני סרנים. סולת מנחה ולהב השמן לעיר האחד ויסרון יסרון. סולת מנחה ולהב השמן לכבש האחד עולה הריח נכוח ישר אדוני. ונשתיהם חצי העין יהיה לפר ושלישית העיליל ורבית העין לכבש יין. זאת עולת חודש בחודשו בחודשי השנה וסגיר עזים אחד וחטאת לאדוני. על עולת התמיד יעשה ונזכור. והראינו בתורתך ודבק בינו במצדך ויחד הברה בינו Thank you.
We'll have the opportunity very, very soon to really continue to celebrate with Sarah and to even have a bit of a tekes bat mitzvah, where Sarah's going to give some words of Divrei Torah, and we'll hear from also Nadine. Before we do, I just want to give us the opportunity, because we'll forget to do Musaf for Rosh Chodesh. So if you can find it in your Siddurim, we're just going to do a silent Amidah of Musaf Rosh Chodesh. Milestone in your life. I'm going to give Sarah a bracha, and I've had the opportunity to study with her, and I'm so proud of you. And then I'm going to invite Sarah to give some words of Torah. So Misha Beirach Avoteinu Abraham Yitzchak Yaakov Bimoteinu Sarah Rivka Rachel Veleahu Yivarech Et Sarah Levanav Bat Yaakov Imad Zal Tov
שמלאו לה 12 שנה, והגיעה למצוות ונותנת שבח והודיה להשם יתברך על כל הטובה שגמל איתה. ישמריה הקדוש ברוך הוא ויחייה בבריאות הנפש והגוף, ויכונן את ליבה להיות שלם עם אדוני, ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו כל הימים. ישמחו בה אביה ואימה, וקרוביה יעלוזו, ונאמר אמן. May you always have the light of Torah, and the light of others, the light of Hashem in your eyes. May you feel always open to the Torah, and be passionate about doing mitzvot and chesed. Amen. Amen. And may you grow in good health. Okay, so Sarah, go get your Dvar Torah, and we can't wait to hear it. Here it is. Beautiful. Come back over here. Come sit down. Do you want to stand right over here? Here. Excuse us. Okay. Chodesh Tov, everyone. Chodesh Tov, Sarah. Thank you for being here with me. Thank you to Rabbi Nir Oshra and Matan for hosting us and celebrating with me as I become a bat mitzvah. Thank you to Rabbi Nir Etzah for teaching me how to lean and for teaching me and for studying with me to get to me to this moment. You're awesome, by the way. I want to also thank my friends. Sorry? Sorry. I want to also thank my friends for helping me to adjust to Israel and spending the last 2 years with me, and hopefully more. I want to especially thank my parents and my family for always being there for me, for guiding me to become a bat mitzvah and shaping me into the person I am now, for helping me during Corona and Aliyah, for role modeling how to live a committed Jewish life of mitzvot and chesed. Thank you so much. Speaking of chesed, next week will be Chag Shavuot, and we'll be reading Megillat Rut, a sefer that teaches about the importance of chesed, of doing acts of loving kindness. Rut is called an Eshet Chayil, and in my studies, becoming a mitzvah, I've grown more aware of the role models of women I have in my life. This includes the women from the Torah and onward to my own family, who have much strength to do mitzvot and chesed. I learned that due to their faith and strength, Jewish women have a deep connection with Rosh Chodesh. I would like to share the reasons why. It goes all the way back to Chet Ha'Egel, the sin of the golden calf. When we were at Har Sinai receiving the Torah, and the people were scared that Moshe was not returning from the mountain, they cried out to Aaron that they wanted a God that they could see. Aaron was so threatened and afraid that he would be killed that he said to the nation, well, to the men, to go bring their jewelry, their own and from their wives and kids. And Aaron would make the golden calf. According to the Midrash, Aaron told the men to get the jewelry from their wives because he knew that the women would not give her jewelry for something so horrible as an idol. Aaron wanted to stop. The Midrash teaches that Aaron was right and the women did not give their jewelry. And not because they love their jewelry, which they might have, but because they had emunah. They had emunah that Moshe would come back down and that Hashem would protect Am Yisrael. They didn't need an idol. That was wrong. The Jewish women teach us that even in the most uncertain times, we need to have faith and to trust that Hashem is with us. Later in the Torah, when Moshe tells the people to bring their jewelry for building the Mishkan, the pasuk says, "Vayavohu ha'anashim al ha'anashim, kol nadiv ev." From here, we learn that the women gave their jewelry first and that the men followed. This proves that the women were willing to give their jewelry, but only for the right cause, for the sake of mitzvot and for doing the right thing. It was because of their faith and trust in Hashem that the women were rewarded with the holiday Rosh Chodesh. How does this connect with Rosh Chodesh, you ask? On Rosh Chodesh, the beginning of the month, we cannot see the moon. It seems to disappear, but we know that it is still there. So too, even though Moshe wasn't coming down the mountain and Am Yisrael could not see Hashem, the women still trusted that Moshe would return. They trusted that Hashem would protect them
that Hashem was present even when they didn't see Hashem, when there was no physical form or proof. And so they did not participate in the making of the golden calf, but they were eager to create the Mishkan, Hashem's hope. The metaphor of the disappearing moon could not be more perfect for my celebration today. My name is Sarah Levana Noy. Levana is moon. I am named after my abuela, my grandmother named Lou, who I hope is watching now. Hi, abuela, love you. Can't wait for you to come to Israel. This will always remind me to trust that Hashem is there, just like the moon, no matter what. And so, as I become a bat mitzvah, I have to be strong and have faith, like the woman who came before me, those from the Torah, Tanakh, to my teachers and my own family, my abuela and safta, my aunt's cousins, and of course, my mom. Hi, mom. And of course, my mom. I hope to continue to be proud to be Jewish and to do mitzvot, even when we are in times of uncertainty. Thank you, Hashem, for bringing us to this very special moment. Baruch atah Adonai Elokeinu, Eloheinu melech haolam shechayanu v'kiyemanu v'kiyanu lezman hazeh. Amen. Sarah of Bracha, and then I'll tell you a little bit about her for all the people out there. Okay, ready? Shimcha Elohim Kasara Rivsa Rachel Velea, Yavarecha Adonai Yishmelecha, Yael Adonai Panav Elecha Bichunecha, Yise Adonai Panav Elecha, Veyisem Lecha Shalom. May Hashem make you like Sarah, Rivsa Rachel Velea. May Hashem bless you and protect you. May Hashem shine his face upon you and be gracious to you. May Hashem turn his face toward you and grant you peace. Amen. Amen. Thank you. Ready? 4,410 days. 4,410 days. That's how many days I have known Sarah. That's how many days I and we all have had the pleasure of watching her develop into an amazing young woman. Last night was quite interesting for all of us. We were supposed to have a live bat mitzvah celebration with all the people. And we gave Sarah the chance to postpone today or to do it on Zoom. And she said, the show must go on. Let's do it on Zoom. And so here we are. How on earth can one make a speech about your child for her bat mitzvah? How do you incorporate 4,410 days and capture all the feelings that we have for Sarah? But I'm going to try. Let's tell you a little bit about Sarah. She comes from a whirlwind of nationalities, Persian, Irish, Italian, South African, American, Sephardic, Ashkenaz, all over the place. Our Zoom guests are from all over the world, Australia, Israel, Canada, South Africa, am I forgetting, Italy as well. Sarah is a great granddaughter, my grandmother. She's the great granddaughter of a Holocaust survivor, her nonna. I'm sure if she were here today, she would be watching you beaming with her smile on her face, and she would say, bravo, Sarah, bravo!
As a child, Sarah was an expert in superheroes. She preferred Ninja Turtles over princesses. She played the violin. She doesn't do as much now. Wow, I lost something here. Oh, give me 1 second. And one morning she woke up and she said to me, when she was around 5 years old, she said to me, Mom, and she looked very concerned. She said, Mom, I really, really want to be a Power Ranger. And I said, I know, I know. You know, because all kids want to be a Power Ranger. And she says, no, no, you don't understand. I really want to be a Power Ranger. So we discussed that to be a Power Ranger, you need to take care of your body. You need to learn gymnastics. You need to do running and you need to learn some ninja moves. So Sarah did that. She took gymnastics. She took up track, and she took up Krav Maga. She loves Krav Maga with all her heart. It gives her real power as a woman. Now she's a strong young lady ready to conquer the world. And we love Sarah very much. When she broke her right hand and she had a basketball class, she played basketball with her left hand. There's no stopping Sarah. What she wants, she will do. Sometimes she feels she's indecisive, but that's because she can do anything she wants. All the world is open to her. Sarah, we love you very much. Abba and I, and Gabriel, Binyamin, and Ariel, everybody loves you very much with all our hearts. We appreciate that you are our daughter, and our sister, and our grandchild, and our cousin, and we wish you a lifetime of mazal, and success, and love, and good health. And may Hashem guide you in all your days. So tomorrow is the 4,411th day. Please God, and we look forward to all the days after that for all Am Yisrael and for all the Jewish people in all the world. And thank you everybody for coming. The people who are not in this world, for all the people who are not in the world, the people that are very close to us and very special, we love everyone and we're thinking of everyone at this time. And may Sarah's, the bracha that Sarah received from today's beautiful simcha help to elevate their neshamot. So we can keep dancing. If you like. Yeah, absolutely. Mazal tov, everybody. Mazal tov. Thank you so much for joining us. You guys, if you want, you can take off your mute and offer some brachot to Sarah. We'll also be making sure that we record the chats because it looks like a lot of people wrote many, many, many brachot. So we'll make sure to save those. All of your brachot, oh, may they all be heard. Hashem, all of these beautiful brachot. Amen, amen, amen. Can you hear us on? And we want to thank Etta so much for all of her hard work, Sarah. And thank you to Rabbanit Oshra and to Matan for allowing us to celebrate together. Amen. Amen. And at the end of this, we, Sarah and I and Kobe have a little dance to show you. So yeah, no, yeah, now? Yep. Ooh, okay. I'll be right back. Okay, you ready? You wanna wait, where's the speaker? Where's the speaker? Where's the speaker? Why is it black?
Okay. Looks like they're preparing for a special dance. Come, Nadine, come. We'll just... Okay, we're almost there. Hey, technical difficulties. We'll be right back. Please don't go anywhere. Mom, you ready? Is the speaker's on? Okay. Right here. Three. All right, so this is a dance that the three of us made up very, very late last night. Please, when you guys want to get up and dance, please dance. Enjoy the simcha, all right? Enjoy, enjoy, enjoy. And dance like nobody's watching. Three, two, one. מי שמאמין לא מפחד. Oh, my God.
Thank you.